חיים, הוא רוצה לנסוע לתל אביב, לנחלת בנימין. צודק, אז זה יופי, הוא רוצה לאכול אוכל ובסלט, תגיד, אפשר אותו, הוא רוצה לאכול אוכל סלט. כן, אני יודע איפה הוא אוכל, אז הנה הוא פה, הוא. אני אכלתי איתו, הכל אוכל איתו. חיים, מה נשמע? שני אחד. לא, הוא פה ניתק, תשב לו. חיים, מה נשמע? אתה כבר בטל, אני פה אצל יוסי שניאוסון, מושא חדש. הראית לב התמונות של אשתו, תגיד לו. הנה, דבר, דבר מילה. הוא אומר שהוא רוצה להגיד לך שלום, שבת שלום, שנייה. חיים, התמונות של אשתך יצאו משהו יפה מאוד. איזה תפרסם? זה כבר באינטרנט. לא באינטרנט. כן, האינטרנט. אני לא שם באינטרנט. שם באינטרנט, ותצלו עליך, ואומרו לי, מי זאת האישה יפה עם חיים? אמרתי, זה אשתו, לא מאמיני. לא, אני לא שם באינטרנט, אני שומר מילה שלי. לא מאמיני. תגיד לך איפה. לא, אני אגיד למה לא מאמינים. אומרים, איך עם בחור כזה, האישה שומרת על היופי שלה? לא שומרת על היופי שלה, איך שומרת אותו בכלל ברקע? כן. ברוך השם, יום יום. הלכת לאכול עוף עם סלט? בסוף הדרך, לא בא לי, אני יושב בחצר. יושב בסוטול בחצר. יושב בסוטול בחצר. תסגור את זה פה. ויעקב מסריט. של הבלוק. יאללה. ביי, חיים. מה, יש לך טוקמן? כן, טוקמן, אני לא עוד סתם שלך. אבל יותר יותר. אני לא מתכונן בזה. אני קניתי את זה בגלל אמא שלי. אני נגד צלחן.